קוראים לי עידן אלכסנדר, ואני אסיר בשבי החמאס יותר מ-420. Dear President Trump, my name is Idan Alexander. I am an American Israeli citizen currently being held captive in the Gaza Strip. As an American, I've always believed in the power of the United States, and now I'm sending my message. Use your influence and the full power of the United States to negotiate for our freedom. Every day here feels like an eternity, and the pain from inside grows. Abba, Mikavoi, Saba Sabta. כל יום שעובר, הכאב מבפנים גודל. אני מתגעגע לכם מאוד. כל יום, אני מתפלל שאני אראה אתכם שוב בקרוב. בבקשה, תישארו חזקים. זה רק עניין של זמן, עד שהסיוט הזה ייגמר. ולזעזע את כולם. אהוב שלי, אנחנו מתגעגעים אליך עד כאב. ואני אז זה אני גם אזמין את כולם עכשיו למה שרואה שהיא מגיעה ומחבקת אותנו, אבל הדבר הראשון שאנחנו